עמדת ערוץ 7, כאן באירוע שמיטה במיני ישראל, אנחנו אומרים שלום למשה גל, סגן מנהל האגף לתרבות יהודית. שלום וברכה. תסכם לנו את שנת השמיטה. שנת השמיטה מבחינת האגף הייתה שנה מלאה בעשייה. לשנת השמיטה הזאת נערכנו כבר בשנה הקודמת, בתשפ"א, עם המון הפקות של תכנים, סרטונים, מציאות מדומה, הצגות, שעלו בעשרות רשויות שאנחנו עובדים איתם, וגם במהלך השנה הזאת עשינו המון פעילויות בכל רחבי הארץ. אנחנו עובדים בכ-150 רשויות, וכל התכנים שבעצם נכתבו והופקו בשנה הראשונה כהכנה לשנת השמיטה בעצם נחשפו לקהל הרחב באלפי פעילויות במהלך השנה הזאת, שנת השמיטה. ואני מבין שגם בקיץ אתם לא הפסקתם לעבוד, למרות החופש, אירועים ועוד אירועים. יש לנו פה אירוע ענק, אפנינג גדול של שנת השמיטה. מה יש לנו באירוע הזה? אז כמו שאתה אומר, המון אירועים. האגף לתרבות יהודית פונה בעיקר לקהלים, למשפחות, לקהילות, ולכן הקיץ זה באמת אחד מרגעי השיא והחודשים היותר עמוסים באגף. באירוע הזה הוא באמת אירוע השיא שמסכם את כל הפעילויות בשנת השמיטה. ריכזנו פה גם פעילויות, הצגות, חידונים על השמיטה. אחד הדברים המיוחדים שאנחנו עושים פה זה בעצם אירוע הצדעה לחקלאים. להגיד לחקלאים, יקרים, עשיתם באמת פעילות טובה, ולאורך כל השנה עמדתם במשימה של להשבית את האדמה. ועכשיו לקראת סוף שנת השמיטה, כניסה של חודש אלול, כבר רואים באופק את ראש השנה תשפ"ג, אז באמת להצדיע להם ולהגיד יישר כוח. אני אומר דבר נוסף, השמיטה עם התכנים הנוספים שלה, גם תכנים חברתיים, באמת הצלחנו לחבר לקהלים רחבים בנושאים חברתיים, שמיטת כספים, כיבוד של הזמן ודברים נוספים. פעילות מבורכת. משה גל, סגן מנהל האגף לתרבות יהודית, תודה רבה. בשמחה, בהצלחה.